את להיות נורמלי מתוך ילדות מאושרת. מה זה ילדות מאושרת? ילדות מאושרת זה לא בהכרח שאתה מאושר, אלא שאתה מצליח לאשר שמה שעברת בילדות זה לתיקונך, זה העניין שלך בחיים. אתה צריך לקבל את זה, לא לריב עם זה. לשים סטמפה על הילדות. כן, זהו, זה מה שהיה. זה, וזה גם למדתי מזה והתפתחתי מזה. ברוך השם, יאללה, בוא נבלה. בשביל להיות היום נורמלי, אתה צריך להשתגע. כי הנורמלי לא נורמלי, לפחות את זה אני יודע. כל אחד מאיתנו היה רוצה לחשב שפוי, ואז במה שיגידו הוא תלוי. בשביל להיות היום נורמלי, בוא תתחבר לטלוויזיה, חבילות של ערוצים שיגנבו לך את אינטליגנציה. אם תתחבר אלינו תתנתק מהחשמל של הכאב, תשכח של האמת נשארת רעב. אבל הלב רוצה להתרפא, שתשוב אליו הוא לא ירפא. מגיל 20 אליך הוא קורא, רק שתביט בו ותזכור כמה פעם הוא היה יפה. כמה פעם הוא היה יפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
הכל כאן ועכשיו, ואין עוד זמן לאט להתפתח. יזמר נולד וטבח מולד, הורים שמגלים רק כוכבים, מה בסוף היום כולם על כדורים. אבל הלב רוצה להתרפא, עד שתשוב אליו הוא לא ירפא. מגיל 20 אליך הוא קורא, רק שתביט בו ותזכור כמה פעם הוא היה יפה. כמה פעם הוא היה יפה, והוא עדיין יפה ומחכה.